אז אנחנו דיברנו על מגה, נדמה לי שזה מעבר אחד באמת גם לעניין של העובדים ולמקום שלהם בכל התהליכים האלה, כשהצעת החוק גם משנה מאוד את המצב של העובדים. רחל, אני רוצה לשמוע את ההתייחסות שלך למקום של העובדים בהתחשב בהצעת החוק. אז לפני הצעת החוק אני רוצה ככה להתייחס למה שאמיר קודם דיבר, שקצת התייחס להצלחתו של הליך. אז דווקא מהפן החברתי מבחינתם של העובדים יש איזשהו פן נוסף שלא מצוי אצל יתר הנושים מבחינת הצלחה של הליך. זה לאו דווקא מבחינתם של העובדים אם הנאמן הצליח להגיע להסדר פשרה, להסדר נושים או לא הצליח להגיע להסדר נושים. דווקא לאחרונה היו לי כמה תיקים שהיה מדובר במפעלים בפריפריה, ועצם העובדה, בסופו של דבר הנאמן לא הגיע להסדר, אבל עצם העובדה שניתן היה למכור את החברה ולעובדים נשאר מקום עבודה שהמשיכו באותם תנאים, והרוכש רכש את מרביתם של העובדים, מבחינתנו אני חושבת שזה אפשר לראות את זה גם כהצלחה. ובמיוחד גם בהסתכלות חברתית, העובדים האלה, שאני יכולה לתת דוגמה לתיק אחרון שהיה לי דווקא ביבנה, מדובר היה באמת באוכלוסייה שהרוויחה שכר נמוך, ואנשים שממש אנשי תעשייה שהיו גם מבוגרים, שהיה ברור שאם החברה לא תימכר ולא יימצא להם מקום עבודה, הם ימצאו את עצמם מוקדם או מאוחר בבית. ולכן מבחינתנו זה, למרות שהחוב לעובדים הוא הביא לזה שאי אפשר היה להגיע לידי הסדר נושים כי החוב היה גדול, אני חושבת שהנאמן שם בהחלט הצליח בתפקידו. ועכשיו אני קצת רוצה להתייחס להצעת החוק. מבחינתם של העובדים הצעת החוק הביאה לשינוי, אפשר להגיד אפילו דרמטי. המעמד שלהם כנושים בדין קדימה בוטל בהצעת החוק. יש לזה קצת, אני רוצה לדבר על ההשלכות של העניין הזה. מבחינת העובדים עד לשינוי בחוק הם היו זכאים גם אם יש כסף בקופה, גם לדין קדימה שהוא בשווי 37,000 ש"ח, וגם במקרה של פירוק בתקרת המל"ל של 112,000 ש"ח. הצעת החוק ביטלה את האפשרות של העובדים לקבל דין קדימה, בין היתר מנימוקים שבדרך כלל מי שבסופו של דבר מקבל את דין הקדימה לכיסו זה הביטוח הלאומי שהוא בא בנעלי העובדים. כמובן שמדובר כאן בקבוצת עובדים שלא עוברת את תקרת המל"ל, אבל אני חושבת שיש פרט לעניין הכספי יש בזה עוד שתי השלכות לפחות. ההשלכה הראשונה שיש לתיקון בחוק הזה זה מבחינתם של העובדים, הם איבדו את המעמד שהיה להם, שהוא היה מעמד הנושים הראשונים בדין קדימה, היה לזה, הם היו קבוצת הצבעה, גם נושים בדין קדימה בהסדרים, שהיום יצאו מכל זה והכוח שלהם בתהליכים בהחלט הלך וירד בצורה משמעותית. אז רק רגע, אז זהו, אז דבר נוסף זה בדרך כלל הרבה מאוד הקפאות מוגשות בדיוק בתפר של המועד שצריך לשלם שכר, זאת אומרת בין השמיני, תשיעי ועשירי לחודש הרבה מאוד בקשות להקפאה מוגשות אז, ואז נווצר מצב שהעובדים יש להם חור של חודש שכר שהוא נחשב חוב עבר, והנאמן שמתחיל להפעיל את החברה הוא לא חייב בחוב הזה. הפרקטיקה המקובלת היא שהנאמן משלם את החוב הזה של השכר כדי לרתום את העובדים להליך וכדי שבאמת לא ייווצר להם איזשהו הפסקה בתשלום השכר שלהם של חודש. הנאמן היום דרך של שגרה אפשר לומר, אפילו חלקם של בבקשות להקפאות אפילו זה מצוין, משלם את החוב הזה לעובדים בדין קדימה, משלם חוב אחורה על חשבון דין הקדימה. אם התיקון לחוק, הדרך הזו לא תוכל, הנאמן לא יוכל לפעול ולנקוט בדרך הזו, אם כי אני חייבת לומר שכבר נעשו מעקפים גם במקרים מסוימים. ההליך הראשון שבו נעשה זה בתיק שהיום אני המפרקת בו עם עליזה, בתיק של האחים עובדיה, אבל יושבת פה קרן רייכבך שהיא הייתה אז המפרקת, ועשו באמת הסדר מאוד חדשני, שהעובדים לא היה מאיפה לשלם לעובדים את השכר הזה, וזה שולם כהלוואה על חשבון גמלת המל"ל, שההליך הזה היה באמת, יושבות פה גם נציגות המל"ל, מסורבל מאוד בתיק הזה, אם כי הוא הלך והשתכלל בתיקים אחרים, אז זה איזושהי דרך לפתור ולעקוף את הבעיה הזו, אם כי הרבה יותר מסורבלת והרבה הרבה יותר קשה. היה שבפסק דין קלאבמרקט שבירו על שופטת אלשיך, על פסק הדין של שופטת אלשיך, ששלל את האפשרות לקבל מהמל"ל את התגמולים במקרה של הסדר נושים. וזה חשבו כולם שזה פותר את הבעיה, וזה לא בסדר. וזה לא בדיוק פתר את הבעיה. אבל זו הפסקה של בית המשפט העליון,
יצרה קושי. באמת המשפט העליון בערעור באמת שלח את המחוקק ללכת ולתקן את החקיקה, אבל אם כי התיקון לדעתי לא ענה על מה שהיה צריך. תיקון לא עונה, ממש עדיין לא לא עונה. עונה. לא רק זה, התיקון גם צמצם מסכימה, התיקון מקלקל, לא רק שהוא מקלקל, הוא גם מצמצם את תקרת השכר. הוא מצמצם את תקרת השכר. זה סלוגן מצוין, התיקון מקלקל. כן. גם בתיקון השכר... גם בזה התיקון מקלקל. גם בזה התיקון מקלקל עוד משהו שהשכר של העובד הוגבל לפעמיים השכר הממוצע במשק, שזה בהחלט, יש הרבה מאוד עובדים שעוברים את זה. במיוחד חברות הייטק ושוב בעצם זה מחזיר אתכם לשופט האינדיבידואלי שהוא יכול בעצם להתגבר על הקלקול בתיקון, אבל אני רוצה... זה קשה, זה מאוד קשה. אני רוצה לקראת, אנחנו ממש מתקרבים לקראת הסוף ואני רוצה